תודה. אבישי ברמן, מנכ"ל מועצת המכינות הקדם צבאיות, גם תושב ירוחם. קרוב לשני עשורים אתה עוסק בעבודה עם בני נוער, בוגרי תיכון. מה ראית אצל הצעירים, מעניין אותי לקראת השלב הבא, להבין, שיצאו מהשמינית מערכת החינוך, הגיעו לכם למכינות, מה היה שם שאנחנו לא ראינו? הנחות מקדימות שגויות, או כשאין ברירה כל אחד יכול להפוך לאריה? כן, שלום. קודם כל, תודה רבה על ההזמנה לוועידה החשובה הזו. נזכרתי לקראת הפאנל בסיפור מתחילת המלחמה, שמספר משהו על הדור הזה. כי לפעמים סיפורים קטנים נותנים את התמונה הגדולה. זה היה היום השלישי של המלחמה, יום שני, 9 באוקטובר. אני עם הצוות שלי נמצאים בבאר שבע, בניסיון להקים חמ"ל של משימות למכינות הקדם צבאיות. ופתאום אני פוגש חבורה של חניכים מאחת המכינות. ידעתי שכל הצוות החינוכי של אותה המכינה גויס, יש לנו צוותים צעירים. בתחילת המלחמה אולי ההתמודדות הגדולה ביותר הייתה שהם פשוט הלכו. השנה התחילה רק לפני חודש, ופתאום יש מחזורים שלמים שבקושי מכירים אחד את השני, ואין להם צוות. ומי יניע אותם קדימה? עדר בלי רועה. ופגשתי קבוצה של חניכים שידעתי שכל הצוות שלהם גויס. אני שואל אותם, מה אתם עושים בבאר שבע? אומרים לי, מה זאת אומרת? אנחנו באנו להתנדב, באנו לתרום, יש משימות, אנחנו נהיה שם. אין להם צוות, יש הרבה אי ודאות באוויר, יש הרבה לחץ, ובכל זאת החבורה הזאת מסתובבת שם. אני לא חושב שבשביעי באוקטובר משהו יתהפך. אני חושב שהשביעי לאוקטובר אפשר לתהליכים שלפחות אני ראיתי ב-17 השנים האחרונות עם צעירים במכינות. השביעי באוקטובר אפשר לדברים האלה לצאת החוצה. אני פגשתי לאורך כל השנים צעירים שמחפשים משמעות ומחפשים גדולה. הם חלק מסיפור ישראלי רחב ומרשים, והם רוצים להביא את עצמם לידי ביטוי. זאת אומרת, אנחנו אלו שקבלנו אותם, אנחנו מבוגרים במערכת החינוך. אני חושב שלקינו בשתי הערכות חסר. אחד, קודם כל, קרה לנו את מה שקורה כנראה לכל מבוגר. אנחנו מסתכלים על הצעירים, הם שונים מאיתנו, אנחנו רואים את הטיק טוק ואת הוולט, אז אנחנו אומרים, טוב, הם שטחיים ומפונקים. והם לא. יש שם עוצמות ויש שם עומקים. זה נכון שהם שונים מאיתנו, והם מבטאים את הדברים בצורה אחרת, אבל יש שם עוצמות גדולות. הערכת החסר השנייה, אני חושב שהיא דווקא כלפי עצמנו. אנחנו חיים בחברה מאוד מאוד ביקורתית. אנחנו מאוד ביקורתיים כלפי עצמנו. אני חושב שמה שמתברר בשביעי לאוקטובר, שאולי האש הישראלית נמוכה יותר משהייתה בעבר, אבל עדיין יש גחלים חמות. והגחלים החמות האלה חיכו כנראה לאיזושהי רוח שתגיע, וכשהיא הגיעה, מצאנו את עצמנו עם אש גדולה שבוערת בחזרה. מאותי לגבי השנה הבאה, אתה מקבל חבר'ה עם אש גדולה שרוצים לצאת ולהילחם. איך תצליח להביא אותם אליכם למכינות לשנת מכינה, כאשר החבר'ה מהשמינית רוצים לצאת לרפיח, לקחת חלק בסיפור? כן. צריך להגיד, הביקוש למכינות כל שנה עולה. יש לנו מערכת שמודדת את הדברים. אנחנו רואים עלייה גם מהשנה שעברה של כמעט 15%. השנה הזו היא לא בעיה, היא להפך, היא ההזדמנות להכין את עצמם לקראת אותם האתגרים שהם רוצים להגיע אליהם מוכנים ובשלים, ובזה אנחנו נעשו גם בשנה הבאה. כי המכינה מעבירה אותם תהליך... בוודאי. שאפשר להצביע עליו? זאת אומרת, אתה יכול להגיד מה ההבדל בין בוגר... בוודאי, אני לא עשיתי מכינה, והייתי לא פעם מדבר עם החניכים שלי. והייתי אומר להם, אני רואה אתכם יוצאים בסוף השנה עם הרבה מאוד מרכיבים שלי לא היה בגיל 18-19. יש שם איזו בגרות ואחריות והבנה של איפה אני בתוך התמונה הגדולה, ואני חושב שההקשר הזה, שאולי נדבר על זה גם אחר כך, הוא המתנה הכי גדולה שהשנה נותנת. תודה. דילן גפן, בן שבע.